אנשים לא מתעסקים עם מחשבים חוץ מהמחשב שאתה מקליד כל בוקר את העניינים השופים שלך והמיילים. אנשים חדשים וכבדי שמיעה ברגע הזה ניגשים כל אחד, אחד מהארגונים שלכם, הכללים, קופת חולים, רשויות מקומיות וכו' וכו', אלה תקשורת עם נותן השירות. האפליקציה שלנו, המערכת שלנו מאפשרת לכם בלחיצת כפתור לאפשר לתת להם שירות, והם מקבלים מה שהם צריכים וחוזרים הביתה. בבקשה, כשאנחנו נפנה אליכם, ואפילו תפנו אתם אלינו, יש פליירים בחוץ, כדי לספק את השירות דרך המערכות שלכם. תודה רבה רבה.